סיפרתי לכם גם כן על ההקמה שלו, על העשייה שלו, אבל היום אני רוצה לספר לכם באמת איך אנחנו עושים את העבודה, איך אנחנו משנים את המצב של הקהילה, ובמיוחד את הדור העתיד של מדינת ישראל, זאת אומרת הצעירים. קודם כל, ברמת השטח יש לנו ועדה שנקראת ועדת היגוי יישובית, שבו משתתפים בה הרבה מאוד אנשים. מי שמוביל אותה זה ראש העיר או מישהו מטעמו, וראש מנהל החינוך ומנהלי בית הספר, נציגי הקהילה, נציגי התלמידים עצמם, גוף מפעיל, נציג פרויקט הלאומי. אנחנו יושבים ביחד, דנים בתחילת השנה מה התוכנית, מה אנחנו הולכים לעשות. לאחר מכן, את התוכנית הזאת, שמה שאנחנו הולכים לעשות, אז אנחנו מחלקים אותה לרמת השטח. זאת אומרת, אנחנו נותנים הקצאה לאותו יישוב, ההקצאה יכולה להיות נניח 300 תלמידים, ואנחנו אומרים לרשות, הנה יש לך 300 תלמידים, אנחנו רוצים לראות איך אתה מחלק את הילדים האלה, את המספר הזה, לבית הספר שבהם יש בני הקהילה. המנהל לבית הספר, כל מנהל בית ספר, הוא אומר שיש לו צורך. 50 ילדים, 60 ילדים, 40 ילדים, 20 ילדים, כל אחד לפי הצורך שלו, ואת המספר הזה מביא אותו לדיון. ובוועדת ההיגוי, אז ראש מנהל החינוך אומר, אוקיי, אתם תכנסו ותעשו בבית ספר X את המספר הזה, ואחרי זה אנחנו נכנסים לבית הספר. בבית הספר כשנכנסים, לא סתם נכנסים, אנחנו עושים מיפוי, זאת אומרת שאנחנו הרי פועלים מכיתות זיין עד י"ב, והחלוקה, נניח, אם יש לנו 50 ילדים, אז כמה ילדים יש לנו בכיתות זיין, כמה ילדים יש לנו בכיתות ח', ט', י', י', א', י', ב'. ובהתאם לזה אנחנו גם מחלקים את הילדים לפי רמות. בכיתה זיין למשל, בהקפצה א', הקפצה ב', הקפצה ג', מי הילדים שנמצאים ברמה טובה, ברמה בינונית וברמה נמוכה. כנ"ל גם כן בחטיבה עליונה. ובחטיבה עליונה אנחנו רואים שכמה ילדים יש לנו בחמש יחידות, ארבע יחידות, שלוש יחידות, על כל תלמיד ותלמיד, זה אנחנו יודעים בדיוק מי הילדים החזקים, מי הילדים הבינוניים והחלשים. בהתאם לזה אנחנו מצמידים מורים מעולים, מורים מקצועיים במתמטיקה, באנגלית, בהבנת הנקרא, ואנחנו עוקבים אחרי כל התפתחות של הלמידה שלהם. אנחנו יודעים באיזה נקודה זה התחילו, באיזה נקודה הם נמצאים, באיזה נקודה יהיו בסוף השנה. ולכן אנחנו גם שמים יעד בסוף השנה, רוצים למדוד האם מה שעשינו יש לו הישגים, או אנחנו משקיעים וללא תוצאות. אז אנחנו לא רוצים להגיע בסוף השנה שהיעדים שאנחנו ניצבנו אותם וההשקעה שעשינו ללא תוצאה. אז אנחנו בודקים כל יום, כל שבוע, כל חודש על כל תלמיד ותלמיד, ורואים את ההתקדמות שלו מבחינה לימודית, מבחינה רגשית, מבחינה חברתית. ויש גם כל מיני תוכניות שמאתגרות את אותם את הילדים, כמו למשל יש תוכנית תיעוד, כמו שסיפרתי לכם בפעם הקודמת, כמו אנגלית מדוברת, כמו מנהיגות נוער. במיוחד כשאנחנו מדברים על אנגלית מדוברת, שככל שהילדים מדברים אנגלית, אז הדלתות הן פתוחות עבורם. למשל, השנה היה תחרות מאוד מאוד רציני שקרה ברמה הארצית, ומתוכם נבחרו 7 ילדים ששלחנו אותם למחנות קיץ בארצות הברית, שהילדים האלה מאוד מאוד שמחים שקודם כל אתם תראו אותם בהמשך שמשתתפים לא עם בני הקהילה אלא עם כל הבני נוער בגילם שבא להשתתף ולעשות פעילות חברתית ברמת הגילאים שלהם. אני חושב שהגיע הזמן לדעת כל הזמן כשמספרים פרויקט הלאומי, פרויקט הלאומי, אז אני חושב שהרבה אנשים לא מבינים מה זה, מה הפרויקט הלאומי עושה, מה הדברים שהוא שינה ומה הוא משנה.
אנחנו לא פוליטיקאים, קודם כל. אנחנו לא משחקים פוליטיים, אלא משהו מעשי, שאנחנו מתמודדים עם אתגרים מאוד מאוד קשים, אתגרים מאוד מאוד חשובים, שהשורה התחתונה שלנו זה לשלב את בני הדור העתיד של מדינת ישראל בחברה הישראלית. זה מושג כללי, זאת אומרת, לשלב את בני נוער או את דור העתיד של מדינת ישראל בחברה הישראלית, לא, זה סיסמה. אבל איך אתה עושה את זה, זאת השאלה. אני חושב שאיך אנחנו עושים את זה, הוכחנו שכל התלמידים שלומדים אצלנו, כל התלמידים שהיו אצלנו, שהציגו בגרות יותר טובה מאשר ילדים שלא השתתפו בתוכנית העבודה שלנו. וזה גם, אני לא אומר את זה כהסתם, אלא נעשה מחקר, מחקר מאוד מאוד חשוב על ידי גוף חיצוני, שהראה שהילדים שלמדו והילדים שקיבלו תגבור לימודי בפרויקט הלאומי, שיש להם תוצאות הרבה יותר טובות משאר הילדים שלא למדו ולא היו בתוכנית של הפרויקט הלאומי. לכן, ממשלת ישראל משתתפת ומפקחת ואפילו מבקשת מאיתנו כדי להרחיב את הפעילות גם לילדים נוספים, שיהיו ילדים נוספים. אני יודע שלהשתתף בסיוע לימודי, זאת אומרת, בתגבור לימודי, זה אנחנו בוחנים את הילד לפי תוצאות הישגים ציוניים. למה? כי ילד שלומד מתמטיקה, אז נבחן על מתמטיקה, זה לא נבחן על, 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 על משהו חברתי. אבל יחד עם זו, כמו שאמרתי, הפרויקט הלאומי נותן לאותם ילדים לא רק לימודים בלבד, אלא גם פעילויות חברתיות, על מנת שיוכלו ללכת לאוניברסיטאות, לראות מכללות, ללכת לכנסת, מי שרוצה שעכשיו בתקופה הזאת במיוחד, שמי שרוצה להיות בכנסת, אז יש לו שאיפות, אז יש לו חלומות, אז יכול להגשים אותה, אבל להראות לו מה זה כנסת, איך מתקבלות ועדות, איך מתקבלות החלטות, כל התהליך הזה, אם הוא ועד לו, אז הוא יכול לקבל החלטה. אז יש כאלה שנה ילדים שאנחנו שואלים אותם, מה אתה רוצה להיות בעתיד? אז הוא אומר, אני רוצה להיות רופא. זה מאוד חשוב, זה להיות רופא, אז אתה צריך להשקיע מההתחלה, בצורה מעמיקה, וידע מורחב, כי אתה מתעסק עם בני אדם שאתה הולך לרפות, או אתה יודע מה, בעבודה או בעשייה שלך, אז הגורל של מישהו אחר זה בידיים שלך. אתה יכול להרג אותו, אתה יכול גם לרפות אותו. לכן, כל ילד שנכנס ללימודים גבוהים, הוא צריך להצליח בכוח עצמו. זאת אומרת, לא בגלל שהוא אתיופי, אלא בגלל שהוא לומד, מסתיין, שהוא בעל הישגים טובים, כדי שהוא יוכל ללכת, להתברג בכל מקום שהוא יכול לעשות ולהגשים את החלומות שלו. אני יודע בתחום הלמידה זה ששיפור הישגים לימודיים, כמו הובלת תלמידים לתעודת בגרות איכותית, זה מאוד חשוב. תעודת בגרות רגילה לעומת תעודת בגרות איכותית, יש הבדל גדול מאוד. זאת אומרת שהילדים שנמצאים יש להם תוכנית בגרות איכותית, שמאפשרת להם כניסה למכללות ולא באוניברסיטאות. נכון, יש הדור עתיד שאומרים לי, רוני, מה אתה השתגעת? זה אתה, אנחנו לא בשנות ה-80 וה-90. האוניברסיטאות והמכללות הן לא שוות היום. אנחנו יכולים ללמוד, ללמוד מקצוע, ללכת לגופי הייטק, להרוויח הרבה מאוד כסף. נכון, אתם צודקים, אבל זה גם משתנה. זה אומר, ככל שיש לך מקצוע ביד, כמו רפואה, כמו משפטים, כמו מהנדס, להיות מהנדס, כמו להיות זה גם להיות עובד סוציאלי, גם להיות הומני, זה מאוד מאוד חשוב. זה מה שלא רק הייטק, זה כל העולם. ואתה יכול, גם כולם לא מתאימים לגופי הייטק. לכן יש כאלה שמתאימים, יש כאלה לא מתאימים. כל אחד לפי היכולת שלו, לפי הידע שלו, צריך ללכת ולהתברג. ישנם דברים מאוד מאוד חשובים שאני רציתי לציין. זה הדבר החשוב, זה השיתוף פעולה של המבוגרים, המשפחות. לדעתי, ללא משפחות, מה שאנחנו נותנים לדור העתיד של מדינת ישראל, זה לא מספיק. זאת אומרת שאנחנו צריכים לערב את המשפחות, את הפעילים, במיוחד פעילים, הם חשובים לנו.
כי הפעילים צריכים להיות שותפים בקבלת החלטות, הם צריכים לדאוג לאינטרס הקהילה ברמת היישוב וברמה הארצית. הם צריכים להילחם, כי משום שיש להם ידע, משום שהם יודעים את השפה, משום שהם יודעים את התרבות, לכן הם חייבים להיות שותפים בקבלת החלטות למען הדברים שלהם, ולא להישאר בצד ולאחר כך לקטר. בגלל שאני אתיופי, בגלל זה, זה לא יעזור, זה לא יקדם אותך. זה כל כך שאתה מדבר על שבגלל שהצבע שלך הוא כזה. תשתמש בו בצבע שלך להתערוב ולא להישרוד. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. לכן, חשוב מאוד שמה שאנחנו עושים בפרויקט הלאומי, זה מאתגר, זה חשוב, זה מקדם, זה מוביל את הדור העתיד שלנו להישגים טובים, לשילובם בחברה הישראלית. נכון, אנחנו נלחמים כל יום על תקציב, לדעתי שכל הורה, כל פעיל שנמצא ברמת השטח, הוא צריך להילחם למען הילדים שלו, למען הסביבה שלו, למען הקהילה שלו. משום שאנחנו, כפרויקט הלאומי, זה לא פרויקט שלי. אם אני אהיה היום פה, מחר אני אמצא את עצמי במקום אחר. זה לא משנה, כי אני בטוח בעצמי, משום ש... יש לי השכלה, יש לי ידע, יש לי יכולת, אני יכול להתברג בכל מקום, אבל לי יש יתרון גדול מאוד לתת לקהילה שלי יותר מענים, יותר הישגים, להביא יותר הישגים.